אני יושב בבית בזולה שלי, יושב בבית שלי. יש לי ספר תורה ביד, אני קורא בספר תורה. עכשיו אני אראה לכם פרק שישי, פרקי אבות, כמה חשובה התורה, כמה אהובה התורה, כמה משעשעת ומשמחת התורה. עכשיו אני אראה לכם, אני אקרא לכם בפרקי אבות ואתם תראו. אין לכם מה לעשות בחוץ. רק אתם תמשכו עליכם דינים. לכו תלמדו תורה בבית כנסת, יותר טוב. תלמדו תורה בבית. הנה אני יושב, נהנה. יושב זולה, יושב לי, מתפנק לי. מתעסק בדברים גדולים, לא מתעסק בקטנות, בשטויות. לדבר עם חבר, לקלל אחד את השני, לריב מכות, לעשות סמים. אני עוסק בתורה. תראו איזה כיף. עכשיו אני קורא לכם מפרקי אבות כמה חשובה התורה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נטר 200 מעשה ידע להתפאר. שנו חכמים בלשון המשנה, ברוך שבחר בהם ובמשנתם. רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, ולא עוד, אלא שכל העולם כולו כדאי הוא לא. נקרא אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות, ומלבשתו ענווה ויראה, ומכשרתו להיות צדיק, חסיד, ישר ונאמן, ומרחקתו מן החטא, ומקרבתו לידי זכות, ונהנים ממנו עצה ותושייה, בינה וגבורה. שנאמר לי עצה ותושייה, אני בינה לי גבורה, ונותת לו מלכות וממשלה וחיקור דין, ומגלים לו רזי תורה, ונעשה כמעיין המתגבר וכנהר שאינו פוסק והולך. אתם רואים מה זה ללמוד תורה? ואבי צנוע וערך רוח, ומוחל על עלבונו, ומגדלתו ומרוממתו על כל המעשים. אמר רבי יהושע בן לוי, תראו מה זה, מה הוא אומר פה על התורה. נקרא אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות, ומלבשתו ענווה ויראה, ומכשרתו להיות צדיק, חסיד, ישר ונאמן, ומרחקתו מן החטא. בואו נראה פה בהמשך. אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתלמוד תורה נקרא נזוף, שנאמר נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. אתם מבינים אחים שלי? מה אתם, זה לא מביא ללמוד, זה כיף, זה הנאה. תראו מה זה, תראו מה כתוב פה בפרק שישי. נקרא אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות, ומלבשתו ענווה ויראה, ומכשרתו להיות צדיק. איזה דברים הוא מדבר פה על התורה, וזה לא קשה ללמוד תורה. אל תבעלו, תיכנסו לבית כנסת, תשבו שם, כיף שם, או שתביאו לכם ספר הבית, תשבו בסלון, תקראו כל היום תורה, יהיה לכם כסף, כמה כסף ייפול לכם משמיים, יהיה לכם ברכה, יהיה לכם עושר, כל מה שאתם רוצים יהיה לכם בתורה, כל מה שאתם רוצים יהיה לכם. תתחילו להרגיל את עצמכם ללמוד. הנה, תראו, אני יושב. עכשיו ישבתי איתכם, למדתי, היה לי קשה? לא היה לי קשה, דווקא נהניתי. יושב, הנה אני עכשיו פותח ספר, אתם רואים לידי, הנה פרק תהילים, אני קורא אותו לאט, בהנאה, הנה אני יושב, הנה כוס קפה. אתם רואים כוס קפה? כוס קפה, איפה כוס קפה? הנה כוס קפה. יושב, נהנה, יושב בסלון. כל עוד שאני אומר, שלא תחשבו שאתם קוראים פה, זה כל עוד שאתה אומר, זה משהו חשוב. זה משהו חשוב כל עוד שאתה אומר. כל עוד, זה עוד שבורא עולם כתב, זה אדוני הגדול, השתבח שמו לעד, זה הוא כתב את הדברים האלה. אתה יודע מה זה לקרוא כל עוד, אתה בורא מלאך לבן, גדול, עזבו אתכם מהכל, הכל שטויות. לדוד, אדוני אורי ואישי, ממי ירא אדוני מעוז חיי, ממי אפחד, בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי אליהם הכשלנו ונפלנו. נו מה תעשה? מה תעשה בדלו עיני? מה תעשה? תשב בבית, תאכל קוסקוס, תרחע, תדבר עם אמא שלך, תדברו שטויות?
פתאום האישה נכנסת, אומר לה, מה שלומך, איך היה בעבודה? מתחילים לדבר שטויות, אתה יושב בבית, כולך מתנוון. תתפוס את הספר, תתחיל ללמוד תורה, תהיה פייטר של תורה. תתחיל ללמוד תורה, אות, מילה, איזה אושר יהיה לך, איזה שמחה תהיה לך, יהיה לך כסף, יהיה לך כבוד, פתאום כולם ברחוב מפחדים ממך. אתה עושה את רצונו של בורא עולם, ועם זה תפסיק לפגום בברית. עכשיו זה קשה לא לפגום בברית, אני אגיד לכם את האמת, זה קשה, אבל צריך להחליף פלאפון, אבל לא קשור, אם אתה פוגם בברית ואתה לומד תורה, אז לפחות אתה לומד תורה, אין מה לעשות. מה אני מנסה להסביר לכם? לא שאני מתיר לכם לפגום בברית. אני אומר, קודם כל תתחיל עם תורה. אתם לא עושים כלום, אתם סתם מתייבשים בבית, אתם לא עושים כלום, אתם לא נהנים בכלל. אתה כל היום יושב, אתה מדבר שטויות. מה אני אומר לכם? קשה לשמור על הברית, נכון? אבל יש רבנים שמרצים על זה ומדברים על זה, איך שומרים על הברית, מחליפים את הפלאפון מסמארטפון לפלאפון כשר ולשמור נידה ולשמור שבת. אבל אם אתם לא עושים את כל הדברים האלה ולא לומדים תורה כל השבוע, לומדים תורה ומזכים את הרבים כמו שאני נותן שיעורים פה, אז זה גם מצווה. תתחילו עם מעט, זה גם טוב. יהיה לכם עושר, יהיה לכם כסף, כמה כסף ייפול לכם משמיים, יהיה לכם דירה גדולה, יהיה לכם ברכה, הצלחה. תלמדו תורה, יהיה לכם ברכה, הצלחה. לולא תורתך שעשועי, אז זה עבדתי בעוני. לולא התורה שלך שעשוע שלי, אז זה עבדתי בעוני. מה הכוונה עבדתי בעוני? היה לי משעמם, עבדתי בעוני שלי. בעוני, מה? לשבת בשכונה על המדרגות, לדבר אחד עם השני, כנס לבית כנסת, אח שלי שם סגן, יש שם אנשים, יש שם אוכל, פירות יבשים, פתאום אתה נכנס למטבח, תוקף, פירות יבשים, יש שם דג, וואו, איזה דג, יש שם דג, יש שם דג עם מטבוחה וחומוס, ובבית חב"ד יש התוועדויות כל הזמן, דג עם חומוס, ואתה יושב, שותה, אוכל, נהנה, ופתאום יש לך כוס קפה וכוס תה, וזה בא אליך, נותן לך ברכה, והוא מתפלל לידך ומברך ואמן. יש שם דתיים דויסים, עושים ככה, ואתה רואה פתאום רוחניות, וכולך מתערבב לך המוח. ואתה לא רוצה להפסיק ללכת לבית כנסת. לעומת זה, מה אתה עושה בחיים שלך התפלים? שאתה לא נכנס לבית כנסת, סתם נוסע עם האוטו, אהלן אחי, תעצור רגע בצד, ניתן לך שתי כפות, תעצור. או שאתה רוצה להתחיל עם בחורה, אתה אומר, מכוער, לא מתאים לי, אני נשואה. כל בת שהתחלתי איתה אדם אומרת לי נשואה, והיא לא נשואה בכלל, עובדים עליי בעיניים. מחכה לשידוך 200 שנה לא מצאתי. איסורים מפה עד לונדון. אחים שלי, תלמדו תורה, יעברו לכם האיסורים, אלוהים ייתן לכם ברכה והצלחה, אמן. תודה. שהשיעור תורה שקראתי, שאמרתי, יהיה לרפואת כל חולי עמו ישראל, ולשמירה והצלחה לרפואת כל חולי עמו ישראל, ולעילוי נשמת כל מתי עם ישראל, שהחטופים, מסכנים שנמצאים בעזה, שיחזרו החטופים, כבר הרגו חלק מהם, בעזרת השם, בזכות השיעור תורה הזה שאני אומר עכשיו, שהחטופים יחזרו הביתה, וננצח במלחמה, וננצח בכל המלחמות מול הערבים, עם מחשימם הרעים והנרשעים.